מוכנים צבי הנינג'ה? Here we go! קאובונגה! קיץ 10 בעשרה שקלים חוזר! הורידו את אפליקציית וואלה ניוז ותוכלו ליהנות גם מהסרטים החמים של הקיץ בעשרה שקלים! תיכנסו לאפליקציית וואלה ניוז בימים ראשון עד חמישי בין השעות 10 בבוקר עד 4 אחרי הצהריים ותוכלו ליהנות מקופון בהפתעה בכל שעה! כולל כרטיסים ללהיט הענק של הקיץ! צבי הנינג'ה יוצאים מהצללים! וואלה ניוז. Good for you.